אז אם הייתי אומר לך, באמת, באמת, בוא נסתכל אחורה לפני שנתיים עם הלמבורגיני הורקן שפגשנו והתרגשנו כמו ילדות בכיתה א' ביום הלימודים הראשון לבית הספר. היום אנחנו מתרגשים כמו ילדה בכיתה ב' ליום הלימודים הראשון לבית הספר, כי זאת האבנטדור. אבנטדור LP704. למה 4 תשאל? למה 4? נעה כפולה. על שם ארבעת הבנים, ארבעת המינים, ארבעת מה שאתה לא רוצה. תראה, זה מטורף, זה מדהים, יש פה התרגשות מטורפת במקום שאנחנו נמצאים פה, אבל יחד עם זאת, אנחנו כבר די רגילים להתחיל לראות פה מכוניות כאלה. מעבר לזה שאנשים שקונים אותם הם לטעמים מדהימים והם משלמים הרבה מאוד כסף למדינה כמיסים, הם צובעים את הכבישים שלנו בצבעים, קצת יותר שמחים, קצת יותר רליזים, והלוואי שנראה הרבה מהם על הכבישים. מה, זה עוד מילה של חלומות ועוד מילה של חלומות, אבל בוא נעשה סיבוב קטן סביבה ונראה איך היא נראית. אני אמרתי שהיא נראית כמו קרמית שפגש אבנטדור. אני הלכתי למקום אחר, ענק הירוק. ענק הירוק, ואני חושב שזה קרמית שפגש אבנטדור. מה אתה הכי אוהב בה? האמת, תשמע, הירוק הזה בפנים, אני אגיד משפט שזה נקרא אוקסימורון בעברית. הוא מכוער עד כמה שהוא יפה. כלומר, כשאתה מסתכל, אתה אומר, מה זה ירוק? אבל כשאתה מסתכל על כל הקומפלקס הזה עם הפורמט שסנדת המן הגרמנית שנתנה פה טאצ' עם תפירות והכל, אתה אומר, תקשיב, זו מכונית פשוט וואו. ואתה מוצא את זה בכל מקום, בחישוקים של הגלגלים, בקונסי האוויר, תסתכל את הקורות מאחורה, תסתכל את החיזוקים מאחורה של המנוע, ואפילו על המנוע עצמו יש לך טרימינג ירוק כזה. תשמע, איך אתה יכול שלא לאהוב דבר כזה? בולמים שלו אלינס, כן, פה אתה רואה אותם שם, שניים, אחד לכל צד, תראה את הזווית שהם נמצאים. הבולמים, כן, ככה ימינה ושמאלה. כמו של הפורמולה 1. ממש כמו פורמולה 1. ממש כמו פורמולה 1, מנוע V12, 700 כוחות סוס, מומנט, מקפל אספלט, מטורף לחלוטין, צמיגים 21 אינץ', תשמע, הקרבון פה בכל פינה, תסתכל, תראה מסביב, הכל קרבון כאן, בכל פינה שאתה מסתכל זה קרבון, כנפון שאני לא יודע כמה כוח הצמדה הוא נותן, אבל זה נותן כוח הצמדה של כמה מאות קילוגרם. 500 קילו כמו כלום הכנפון הזה, 500 קילו כמו כלום, שלא לדבר על ה... בדיוק, תסתכל למטה, תסתכל, תראה את הדיפיוזר. נגיעה בגן. כל האוטו משקשק ברעד. חשאית לגמרי. כן, היא חשאית. צריכה דלק נורא. צריכת דלק. צריכה. צריכה דלק. כשאתה מנהל את המנוע הזה, המנוע צורח, והוא שורף הרבה דלק. זה הדרך הכי יפה בעולם להעביר אנרגיה מטורפת לאנרגיה. אנרגיה של רעש. עוד יותר מטורפת. בוא, אז בנימה אופטימית זו, אנחנו נמשיך לתוכנית? אנחנו נמשיך לתוכנית ונהנה עדיין מריחה וצבעיה של המכונית הזאת. ועוד קצת מהסאונד שלה. יאללה. יאללה, חוזרים.